שלום. הדברים לעילוי נשמת סבתי, שמחה מלמד כהן, אשר נלקחה לבית עולמה בשבת פרשת ויחי, י"ח טבת תשנ"ז. הפרשה נפתחת בפרידתו של יעקב אבינו. הוא מברך את בניו ונכדיו ומבקש מיוסף. ושכבתי עם אבותיי ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם, ויאמר אנוכי אעשה כדבריך. יעקב מבקש להיקבר בקבורת אבותיו בכנען. יוסף משיב, אנוכי אעשה כדבריך. ההבטחה לא מספיקה ליעקב, הוא מבקש מיוסף, ישבעה לי, ויוסף אכן נשבע. אני קוראת את הפסוקים ואיני מבינה, מדוע דורש יעקב גם את השבועה? ההבטחה שבין בן לאביו השוכב על ערש דווי, זה לא מספיק ליעקב? יעקב יודע שבניו עתידים להישאר במצרים לתקופת עבדות קשה, והוא גם יודע שהם עתידים להיגאל מהקושי הזה ולעלות לארץ אבותיהם. הוא מבקש לתת בהם תקווה, תקווה שתמונה במעשה הטוב. המעשה הטוב הזה שיעבור מדור לדור. אנחנו נזכה לקבור את אבינו בכנען, בארץ אבותינו. התקווה הזאת היא שתיתן להם את הכוח לעבור את התקופה הקשה הזאת, בזכות המעשה הטוב. גם אנחנו עכשיו בתקופה מאוד מאוד קשה, תקופה של מלחמה בין האור והחושך, תקופה של חוסר ודאות, תקופה של זעקה להשם אלוהינו לישועה. יעקב מזמין אותנו לחשוב על מעשה טוב שמחכה לנו בתקופה הזו. מה נעשה כשהכל יסתיים? מה נעשה כשנוכל סוף סוף לשוב לנשום, לשוב לשגרה, לשוב למלא את ארצנו בעזרת השם? מה נוכל אנחנו לעשות למען הכלל? אם נדמיין את עצמנו בגאולה, אם נדמיין את עצמנו בטוב, אם נדמיין את החלק שלנו בעשייה למען הטוב, נוכל להתחזק כדי להגיע אליהם. המחשבה על הטוב מעניקה לנו תקווה, שתוכל לסייע לנו להתמודד עם האתגרים. סבתא שלי, סבתא שמחה הגיבורה, נפרדה מאיתנו בשבת פרשת ויחי, והברכה שלה הולכת איתנו עד היום. סבתא לחמה למען גאולת ישראל. היא הייתה לוחמת אצ"ל, והאמינה בכל ליבה, בעוז הרוח של ישראל, ובכך שהיא תזכה ביחד עם חבריה לראות בטוב ירושלים, להביא להקמת מדינת ישראל. בהמנון שלהם, שיר ביתר, היא וחבריה שרו, הדר, עברי גם בעוני בן שר, עם עבד עם הלך, נוצרת בן מלך, בכתר דוד נעתר, באור ובסתר, זכור את הכתר, עטרת גאון ותגר. התקווה, הידיעה שהאור הגאולה חייבים לבוא, הם אלו שחיזקו את סבתי וחבריה מול אתגרי המלחמה. מולה רחמים מלמד הכהן, שהוא דוד של סבא שלי, כתב פירוש לספר תהילים. הוא כתב שסגולה לומר את מזמור כ"ב בתהילים לפני חציית נהר. גם המזמור הזה מביע את החשיבות של המעשים הטובים כחלק מהגאולה. אני מרגישה שגם עבדות מצרים וגם המלחמה הקשה שאנחנו נמצאות בה הן כמו נהר שאנחנו חוצות. הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי, הושיעני מפי אריה ומקרני רמים עניתני, אספרה שמך לאחי בתוך קהל אהללך, יבואו ויגידו צדקתו לעם נולד כי עשה. המזמור הזה מחזק אותנו. המעשים הטובים הם אלו שיעזרו לנו בחציית הנהר הסוער והקשה הזה. והמעשה הטוב של סבתא שלי, היא חיכתה עד שתסתיים מלחמת העצמאות כדי להתחתן עם סבא שלי, הגיבור, לוחם הגנה, שנפטר השנה. זכרם יגן עלינו, אמן. שבת שלום.